שלום לכם, אתם איתנו משאל עם ערוץ 25 וחצי, כמו תמיד שואלים את העם, לא את הפרשנים ולא את הסוקרים. אנחנו ישירות אל העם, מה הם חושבים? והפעם, שלום עם האמירויות, ההסכם השלום הזה הוא נפלא, הוא נהדר, על זה אין ספק, אבל עכשיו, הרבה עסקים כאן קורים בארץ, בכלכלה הישראלית, עם האמירויות. אנשי עסקים מהאמירויות באים לכאן ועושים עסקים וקונים כאן דברים, אפילו את ביתר ירושלים עכשיו קונים חברים, אנשי אמירויות, האם זה טוב לנו? האם אנחנו בעד זה? אנחנו נגד זה? האם זה טוב החיבור הזה שכל הכלכלה הישראלית עכשיו תהיה מחוברת, משותפת עם כל החברים מהאמירויות? האם טוב העסקים המשותפים בינינו לבינם? מה אתם חושבים? בואו נשאל את העם, משאל עם, מתחילים. ואנחנו כבר קנדים בערוץ 20 במשאל עם, והראשון זה אלחנן שמדבר איתנו על ענייני האמירויות. מה שלומך? ברוך השם, מה קורה? מה אתה עושה בחיים, אלחנן? I don't speak Hebrew. What is your profession? I like music, musica. You like music? Oh, it's nice. Yeah. You know, now we have a lot of business with the Emiriot Dubai, with Dubai. Yes, absolutely. And even they want to buy the football team Beitar Yerushalayim. You heard about it? Yeah. It's good for us? I would hope so. I think business with them is definitely a good thing, you know? It's not a little bit danger? It could be, but I'm sure they would figure that out, eh? Like security or whatever it is. No, Israel's want to buy everything. Capable. Maybe will they buy all the country? Well, for the right price, maybe so. I don't know. No, but you know. Money is kesef is kesef, no? No, but you know, all the country, but still we have need to protect ourselves. Givanti, right, I hear. So what do you think? It's good or not good? You like the communication? You love the business with them? The business is good, but I think it has to be with the proper seder, no? Has to be, I think, that... Gvulot. Yeah, gvulot. Yes, gvulot. Yes, gvulot. So it's... Barur. We need the business with them, but with gvulot. Yes, but very good gvulot. Barur. Limit. Limits, yes. Oh, okay. You're right. You said limit. Yeah. So business with limit. Yeah. But it's good. Business is business. I think everyone could benefit from business. Okay, Elchanan, I'm happy that I'm talking to you. Thank you. Likewise. I'm happy to... You know, my name is Oded, and if you want to come to talk with me, you can talk to me every day in Mishal Am, in Aruz Esrim, Channel 20. Channel 20 is for you. Okay. Thank you very much. Thank you. And we're with Chaim. ואנחנו עכשיו עם חיים. Hello, חיים. Hi, how are you doing? I'm fine, thank you. How are you? You look great, I'm doing great. You're looking very great. Oh, thank you. The best. You heard the question? I heard you were asking him. About the Emiriyot, about Dubai. Dubai wants to buy everything. Dubai wants to buy. They buy the football game now, yeah. The team, Beitar Yerushalayim. They want to Listen, buy maybe, I heard, Israel, Arkia, I don't know what. I think the football team can use some help to us. Maybe some new ownership. So it's good. At least for the football team. But, you know, it's not only football team. It's also a lot of things. I think I trust Israel. No, you don't trust them? I trust. I think it seems to me like they're the smartest in business. They're smart with the military. I think they know when to stop, you know, selling and what's the right thing to do. So you're happy with this business thing? I think so. I think I just have a lot of faith in the state. So if the state's permission... I think they're smart enough not to sell their soul, you know what I mean? I think they know what the limits are. But they're good businessmen. But it can be now everything. It's come to us with Bezek, maybe with the why do you think it's everything? Because I heard that they want to buy Arkia. It's it goes the other way too, you know. Israel can buy. Yeah, but you know, they have a lot of money. They are billionaire. So if they buy everything, they even can buy us, and we have We lose our country. It definitely wouldn't be good if they bought everything, but I do feel like Israel's got it. I don't know. I have a lot of faith. Yeah? Yeah. I think Hashem's behind this country, and I think he so controls everything at the end of the day anyways. So it's good. So, yeah. Let's let the business begin. Yeah, I think so. Thank you very much, my Thank friend. You. Thank it you. Was a pleasure. Nice to meet you. ואנחנו עכשיו עם נויה צדיקה, מה שלומך? מה שלומך? מה את עושה בירושלים? גרה פה, חיה פה. וואי, יש לך, נראה את זה אחר כך. תגידי, מה את עושה בחיים, במה עובדת? אני עובדת בקריאייטיב, במדיה, בקרן טראמפ.
זה קרן שמתעסקת בחינוך למצוינות במתמטיקה. וואי, אז מה עכשיו שיהיה, מה אם טראמפ, אם לא ייבחר, ייגמר הקרן? תיגמר הקרן? לא. יהיה קרן ביידן? נראה לי שלא. אוקיי. לא, אנחנו על שני אחים פילנטרופים מפלורידה, אדי וג'ולס טראמפ. אוקיי, אני גם יכול להצטרף לקרן הזו? אתה יכול. איזה כיף. תשמעי, אנחנו כאן, בעניין האמירויות, יש שם שלום נפלא, יש עסקים ויחסים ביניהם נפלאים, וטסים וחוזרים וחוזרים וטסים, ועכשיו יש המון עסקים איתם, הם אפילו קונים את בית"ר ירושלים, את הקבוצה. הם רוצים לקנות את ארקיע, הם רוצים לקנות על חברות תעופה, הם רוצים לקנות פה הכל. זה טוב לנו? את בעד זה? אתה שואל אותי בתור האזרח הקטן? כן, האזרח הגדול, האזרח הנפלא, האזרח המקסים. תראה, אני חושבת שכל שלום, במיוחד שלום כזה עם האמירויות, הוא שלום טוב. זה לפתוח את הכלכלה, זה לעשות כלכלה שהיא הרבה יותר ליברלית, לא להיות סגורים. אני בעד. אבל אני שומע זה אבל בדרך. אני חושבת שזה עד גבול מסוים. בסוף אנחנו מדינה יהודית, ואנחנו מדינה שהיא סגורה, ומדינה כזאת צריכה גם לשים את המגבלות שלה במקומות מסוימים. אז מה זה הגבול? מה זה דוגמה? איזה גבול? אדם עושה עסקים, רוצה לקנות עכשיו חברת תעופה, רוצה לקנות עכשיו חוצות כדורגל, רוצה לקנות עכשיו את כל החשמל בישראל. גם הסינים. גם הסינים רוצים לקנות הכל. נו, אבל לא נותנים להם? אנחנו... אבל אני אציע כסף, אני אביא לכם 100 מיליארד דולר עכשיו. אני רוצה כל מה שאני רוצה. תראה, אני חושבת שמה שייחודי, קטונתי, באמת, לעניות דעתי, אבל אני חושבת שמה שייחודי בנו בתור מדינה, שאנחנו יודעים לשמור על הדברים שהם שלנו, שהם תוצרת כחול לבן, שהם שלנו לגמרי. תראי לך שהוא יוצא את ירושלים, הוא יבוא לירושלים, לכל ירושלים. אני משלם עכשיו 750 מיליארד דולר על כל הקטע של הרובע היהודי. לא מוכרים את ירושלים. אבל למה זה? אחלה כיסנף, זה ביזנס. עודד, לא מוכרים את ירושלים. אז בקיצור, את לא בעד זה. לא מוכרים את ירושלים. אז את בעד האמירויות? אני בעד האמירויות, אני בעד שלום, אני בעד לעשות דברים טובים. ביזנס, אבל עם גבול. אבל עם גבול. קנית את ליבי, קנית את ליבי. אתה קנית את ליבי עוד לפני הרבה שנים. יש, יש, תודה רבה לך מעומק הלב, תודה יש, לך. תודה רבה. אנחנו עם טובול מירושלים, מה שלומך טובול? מצוין, 100%. תשמע, יש שלום נפלא עם אמירויות. כן, בוודאי. זה נפלא, זה טסים אליהם, כבר יש טיסות, כולם מאושרים. שלום אמיתי, חם. נכון. ועכשיו, עד כך הוא חם שאנשים פה אמירויות, אנשי עסקים באים לפה, לעשות עסקים איתנו. וקונים פה דברים, ביתר ירושלים קנו, ביתר את הקבוצה, קנו ביתר ירושלים. זה טוב או שזה קצת מוגזם? זה מצוין, ומי שעשה, מי שהפך את כל ה... את כל הפאזל, מה שנקרא, זה ביבי. זה רק לזכותו, כי השמאל תמיד אמר וטען שאם לא יש שלום עם הפלסטינאים, לא יש שלום עם המדינות ערב. והנה, פתאום אנחנו רואים שכן יש שלום, ושלום אמיתי, מדינות ערב. אז הוא הפך את הפאזל, ואז... כן, זה יפה, אבל זה שהם קונים פה הכל, ויכולים, הכסף שלהם לקנות את ירושלים עוד מעט, ואת הבתים, ואת החברות תעופה, ואת עוד רגע, קנו את הכל. אנחנו נמחר כולנו לשליטה של אמירויות. יש פה בעיה, יש פה בעיה. אז אתה בעד זה או לא בעד זה? עזוב את השלום, זה עסקים. אין, אי אפשר לשלוט בזה, אני לא יודע, באמת, זה עסקים ואי אפשר לשלוט. בסוף תגלה שאנחנו נשלטים על ידי האמירויות כולנו. נקננו, נקננו. כמו הרבה מדינות, כמו יש כמה מדינות בעולם שנקנו על ידי מדינות אחרות. כן, עם כסף. אז זה טוב או לא טוב? אנחנו צריכים את העסקים האלה או צריך לעצור אותם? זה טוב וגם לא טוב. תגיד לי כן או לא. אני, טוב, שלום זה תמיד טוב. לא שאלתי שלום, שאלתי את העסקים. העסקים... תראה, עסקים זה מכניס כסף, זה משנה את הכלכלה. אז זה טוב. זה טוב לכלכלה, ועד גבול מסוים, כן? בסוף הם קנו את הכל, וצריך לשים איזשהו גבול. לא יודע, לא יודע איפה הגבול צריך להיות, אבל צריך להיות איזשהו גבול שבאמת לא יקנו את כל המדינה בכסף. אבל כמובן שזה מצוין לעסקים, זה מצוין לפוליטי. אבל צריך גבול. כן, לא יודע איפה הגבול, אבל צריך פה באמת לשים את הגבול, שלא יקנו את הכל. שלא יקנו אותנו. כן. בוא נעניין, אני לא למכירה. זה השאלה... תראה, יקנו את כל ירושלים עוד מעט, אתה יודע, לא נשאר פה כלום, הכל זה יהיה שלהם, שייך אליהם. חס ושלום. הכסף מדבר, אבל מה לעשות? עד גבול מסוים, אתה אומר. עד גבול מסוים, לא יודע באמת איפה יהיה הגבול, אבל זה טוב, כלומר, מבחינה זה מצוין. כן, צריך לשים... טוב, אז אני אשלח את הודעתך, טובול אומר, טוב, נפלא, בעצם כולם אומרים טוב ונפלא, אבל עם גבול מסוים, שלא יהיה מוגזם. תודה רבה לך, טובול, מעומק הלב, היית נפלא. תודה רבה. דיברת מאוד יפה. תודה, תודה רבה לך. ואנחנו בנימין, מה שלומך? ברוך השם. אתה ירושלמי? לא, אני רמת שרוני, סתם, רוצה להתקיל אותך. אני תל אביבי, אבל גר בירושלים כמה שנים. כל הכבוד, תשמע, יש שלום עם אמירויות, עם דובאי. שלום נפלא, נכון? טסים לאמירויות, טסו כולם לדובאי, חוזרים, יש פה קשר חם ואוהב וזה נפלא. שאלה
עכשיו גם התחילו עסקים עם דובאי. הם באים לפה, קונים דברים. קנו בצד ירושלים עכשיו, את הקבוצה שמעתי. רוצים, רוצים. זה טוב לנו הדבר הזה, העסקים האלו? איתם? תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו. סליחה רגע. אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא עשה פרשה בתורה ששמה יתרו? למה? כי יתרו, כמו בלק, היו אנשים שלמעשה הקדוש ברוך הוא רצה שנלמד מהם משהו. מה יש ללמוד מבלק? בלק רשע, רצה להקריד את עם ישראל. הוא רצה לומר, תדעו לכם, בלק אני אוהב אותו. בלק בן ציפור אמר, אני רוצה לגמור את עם ישראל. כאלה אנשים אני אוהב. ולמה? כי הם אמיתיים. אבל כשאתה בא ואומר, אם זה טוב, בוודאי שטוב, שלום זה טוב, אבל אני ראיתי את ההתלהבות הרבתית ש... כל הישראלים פתאום דובאי כאילו מוצאים שם משהו כאילו מוצאים ועסקים והדבר הזה לנו כחברה, אני אומר את זה שוב במחילה לכל אותם שלא רואים את הנולד, לנו כחברה זה לא טוב. אנשים שסגורים הרבה זמן, היה צריך לעשות את זה בצורה דרגתית, וטוב שנהיה במקומנו אנו, שלום שלום ובשקט, לא צריך, זה התלהבות. עסקים, עסקים פה נבנים, זה עוזר לכלכלה הישראלית, אנשים פה אנשי עסקים עשירים, קונים פה דברים. שמע, אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו חיים פה מעל הטבע, וזה לא שאני בא עכשיו כאילו זה נהיה זה נאיבי וזה קלישה. לא צריך, גם חיינו בלי העסקים האלה. וגם ככה יש פה כל כך הרבה קצוות בחברה הזאת, 8 או 80. אז מה הבעיה? מה אנחנו צריכים? המון עסקים, המון עניינים. יכול ואפשר לעשות הדבר הזה בצורה אבולוציונית, הדרגתית. ולא צריך שכולם ירוצו כאילו מחר מחלקים שם משהו. זה גם לא מראה, זה מראה משהו מאוד לא ענייני. פתאום כולם רצים, כולם הולכים, מטוסים שלמים, נבנים קווים שלמים לנושא הזה. אני לא מבין. בצור, אתה לא בעד ככה התרגשות של העסקים כאן בישראל מהמרויות, עם כל הכבוד לכל הכסף שלהם. אני בעד לעשות את זה בדרך המקובלת, לא לרוץ. אני לא מתלהב, אני הייתי הרבה שנים בעולם, אני איש עסקים שלמד דבר אחד. עסקים דומים לבניית בניין. בניין בונים עם חור ובור שעושים, שאלו הם היסודות. פה כבר כולם רצים, כל העולם רץ לדובאי, כל העולם זה דובאי, כי אנשים לא מבינים אפילו מה אמו, איך כבר כולם... בוא נרגע, בוא נרגיע, יפה מאוד. תודה רבה לך, יקירי. העונג כולו שלי. היה שלי, שמחתי גם אני, יופי. יוסף, יוסף, מה שלומך צדיק? ברוך השם. אנחנו עם העניין שלה עם האמירויות. אתה יודע, כן, עשינו, ברור, עשינו, ידוע. עשינו שלום, נכון. וזה נפלא, וטסים לדובאי והכל. נכון. אבל עכשיו אנחנו צריכים לדעת מה קורה עם העסקים. כולם פה באים לפה ורוצים לעשות עסקים פה איתנו. נכון. הם עושים איתנו עסקים. אתה יודע את זה? אוקיי. וקונים עכשיו בית"ר ירושלים, את הקבוצה הישראלית, את בית"ר ירושלים. דובאי, יפה. דובאי, אנשי עסקים קונים את הקבוצה. ועוד הרבה דברים רוצים לקנות פה. זה טוב לנו העסקים האלה איתם? אני חושב, מה אני אגיד לך מה אני חושב, שכל הדבר הזה עם דובאי זה אך ורק היה, כל ההסכם שלום, זה בגלל שהם רצו מאמריקאים את כל את המטוסים, את ה-F-35 כידוע וזה. טוב לנו, בסופו של דבר זה יוצא לנו מצוין. שיש לנו עוד בן אדם אחד שלום איתו, ככה שפחות... אבל העסקים איתם טובים לנו שהם קונים פה את הכל? ברור. כן? ברור, עכשיו זה יעלה לנו גם את הרף של השווי של המדינה. לא השווי הירקי. אבל יקנו פה הכל, יקנו פה את כל ירושלים, יקנו לך, מה אתה עושה? אז... יש להם כסף. אז זה תלוי. אתה תהיה שייך אליהם, אתה תהיה שייך אליהם. לא, זה לא יקרה. למה לא? הוא יבוא, יגיד, שמה, אני קונה ב-200 מיליארד דולר את כל הרוב היהודי. זה... חשבת על זה? את האמת שלא. אתה רואה, זה בלגן. אבל זה משני צדדים שונים. יש, איך אומרים, שתי צעדים למטבע, מצד אחד זה טוב ומצד אחד זה לא טוב, בכל דבר יש יתרונות וחיסרונות. אבל אתה, מה אתה חושב? אתה גילית, אני חושב שזה יתרון. טוב. כן. זה טוב, אתה אוהב את זה. אתה נהיה לפעמים מתחבר לזה. זה מה שאני שואל אותך, מה אתה עושה בחיים? אני לומד בישיבה. יפה. פרסמות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרת לנו לערוץ 20, משאל עם, אנחנו כבר עם אורטל. אופל. אופל, אוי, זה שם יפה. אתה אומר, זה שיש אותו מכונית, זה אופל, זה לא אופל, זה אופל. ערוץ 20, משאל עם, אנחנו פה עניין מאוד חשוב וקריטי. אופל, אנחנו רוצים לדעת, יש שלום עם האמירויות. שלום, עושים שלום עם האמירויות, עם האיחוד האמירויות, נפלא ונהדר. הם עושים איתנו עסקים גם עכשיו. קנו את בית"ר ירושלים, את הקבוצה, מכירה. אבל עכשיו חשבתי, זה טוב לנו עסקים איתם שככה קורים פה? לא יודעת, אין לי דעה על זה.
קונים פה כל כך הרבה אנשים, קנו פה, רוצים גם חברת תעופה, יש להם המון כסף, קנו פה הכל. מצד אחד זה טוב לכלכלה הישראלית, מצד שני אנחנו נהיה ממש שבועים בתוך האמוריות. זה טוב, לדעתך? לפי איך שאתה אומר, אז לא. מה את חושבת? קונים וקונים וקונים ועושים, וזה יופי, אבל מצד שני אני אומר בסוף, אנחנו בדיוק נהיה נתינים של אמוריות. כן, אתה צודק. את לא בעד העסקים האלו? לא. זאת אומרת, זה בגלל שאת אוהבת אותי ואת לא רוצה לפגוע בי? לא, כי לא כזה... אין לי הרבה... לא כך מעניין אותה? לא. בכל זאת, תשמעי, זה בסוף יגיע. הם יקנו פה את כל ירושלים בסוף. מה תעשי? אתה תצטרכי לבקש ממנו רשות ללכת ברחוב? זה שיהיה שלהם. כן, אבל אין לי הרבה מה לעשות. צריך את הכסף שלהם, אה? כן, כולנו. יפה, מה את עושה בחיים? סטודנטית. למה? מדעי הרפואה. את תהיי רופאה? לא, מדעי מעבדי הרפואה. אוקיי. ומה בחיים הכל בסדר? ירושלמית? איך גרה פה? לא. איפה? נס ציונה. אז מה את עושה פה? עומדת. כל הכבוד לך. תגיד לי, אלמוג, האמוריות זה שלום נפלא, אין ספק. עשינו שלום וכולם שמחים, כי שלום תמיד זה טוב ושלום חם, ואנשים טסים לדובאי וחוזרים והכל נפלא. אבל יש פה גם הרבה עסקים שעושים איתם, שזה גם נפלא לכלכלה. אבל הם קונים פה הכל, הם כבר קנו את קבוצת כדורגל בית"ר ירושלים. אנשי עסקים של, שבאים עם האמוריות מדובאי, והם יקנו פה אולי גם חברות תעופה. לך תדעי מה יהיה. זה טוב לנו? ברור שזה טוב. למה? זה גורם לנו להיפתח לעוד, לעוד מקומות בעולם. מולטי מיליארדרים, הם טריליונרים, הם יקנו פה הכל. משהו שאמור להביא לנו חיסרון. אם נאמר הכל יהיה שייך להם, בסוף תקשיבי, החברות תעופה, עוד מעט, החשמל, הם יקנו הכל, ואז אנחנו בעצם נהיה... זה יגיע לרמה שהם יקנו הכל. למה הם יכולים? אנחנו די חכמים בנושא הזה. הם יקנו את כל המדינה. לא, הם לא יקנו את כל המדינה, אבל אני בטוחה שיש אצלנו אנשים עם ראש עסקים, יודעים איך להתנהל פה בארץ. שישימו גבולות. כן, בדיוק. זה טוב, אבל עם גבולות. בדיוק. מה הגבולות את צריכה? איפה הגבולות צריכים להגיע? שלתת לנו עדיין שליטה בעסקים שלנו. שלא, אתה יודע, להגיד... למכור להם רק 49%, לא יותר, שהשליטה תהיה שלנו. בדיוק. אז כן עסקים, כן עם האמוריות, כן שיקנו, אבל עד 49%, שלא יהיו, מה שנקרא, השולטים היחידים. בדיוק. פתרון יפה, אלמוג, כל הכבוד לך. תודה. אולי תעבדי איתם, עשיתם עסקים, משהו, מה את אומרת? לא, אני בכיוון אחר. כיוון? אני עכשיו סטודנטית. ומדעי רפואה. איך ידעתי? כי עיינת אותה. מה שלומך, גברתי? שמעת שיש הסכם עם האמירויות, עם השלום, עם איחוד האמירויות. עשינו שלום יפה. כן. מה שמך? ויקי. ויקי, תשמעי. ועכשיו השאלה, ריקי, הם קונים פה, אנשי עסקים פה את הכל, קנו שם את ביתר ירושלים, את הקבוצה, הכדורגל, קבוצת הכדורגל ביתר ירושלים, הם נקנית על ידי אנשי עסקים מהאמירויות. וקונים פה עוד הרבה דברים, אולי גם מחברות תעופה. זה טוב לנו הדבר הזה? אני חושבת שכן. בסוף אנחנו נהיה נשאר... אני חושבת שכן, ניכנס פה כסף ויהיו פה, זה טוב לפיתוח עסקים. אני כן חושבת. השלום הזה טוב. אני חושבת שזה טוב. מחר יבוא עם איזה 400 מיליארד דולר, יקנו את כל הרוב היהודי. מצוין, שיקנו, זה ייתן לנו כסף למדינה. אז הם יהיו הבוסים עכשיו. ישקיעו בבריאות, יהיה גם למיסים, טוב מאוד. אז אנחנו נהיה... לקחת ממך מיסים, יקחו מאלה. אבל הם ישלטו עלינו, ישלטו עלינו. הם לא ישלטו עלינו, אבל זה הכסף, ההשקעות שזורמות לפה, זה טוב למדינת ישראל. זה מוגזם קצת שהם קונים יותר מדי? זה לא מוגזם. לא מוגזם, הלוואי שיקנו חברות וזה. לא, לא הכל, אני אומרת, הם לא יקנו הכל, הם לא יקנו את החנות האינטימה, אתה מבין? ולא יקנו את המשביר. יקנו חצי ירושלים. לא יקנו חצי ירושלים, אבל יקנו, הם יודעים מה לקנות, הם לא טיפשים, הם ישקיעו בחקלאות, ברפואה, איפה שבטכנולוגיה. לא לדאוג. לא לדאוג, זה טוב למדינת ישראל. כל הכבוד לריקי. שלום, מה שלומך? איך קוראים לך? שירה. שירה, את שמעת שיש הסכם עם אמירויות עם ריקי, שמע. שמעתי, בטח שמעתי. מה שמך? שירה, שירה. שירה, איזה ריקי? שירה, מה פתאום ריקי? שירי, שירה, שירה. ועכשיו ההסכם הזה אומר שאנשי עסקים באים וקונים פה הכל מאמוריות, שזה נפלא לכלכלה. קנו כבר את ביתר ירושלים, את הקבוצה כדורגל ביתר ירושלים, וקונים פה עוד כמה דברים. בסוף אנחנו נהיה שבויים של אמוריות.
לא, ממש לא. נראה לי זה יותר עניין של שיתוף פעולה. אנחנו, יהיה לנו עוד מדינה שיהיה לנו איתם קשרים, ואחלה לנו. קונים וקונים, בסוף יקנו חלק מירושלים, בסוף חצי ירושלים תהיה שלהם. זה קטסטרופה, זה ממש לא. זה טוב או לא טוב, אז אתה אומר לי... צריך במידה, כאילו כל את זה ברמה של קשרים טובים. איזה מידה, מה צריך לעשות? כל את זה ברמה של קשרים ויחסים, זה אחלה, אבל אם זה יתחיל להיות עכשיו שקונים לנו חלקים מארץ, ממש לא, ממש ממש לא. חברות וכל מיני חברות, אין בעיה. כל עוד זה לא קבוצה בכלכלה של המדינה שלנו אפשר. קבוצת בכלל זה עוזר. זה מוזר, כי זה ביתר, זה כאילו קצת נראה... אבל הם קונים את ביתר ירושלים. אני יודעת, זה אבסורד, אין לי מה להגיד. זה כאילו ביתר, זה כל הרוח שלהם, זה בדיוק ההפך. קבוצת כדורגל, הם יגידו שאנחנו רוצים שהשחקן יהיה מהאמירויות, שהמאמן יהיה מהאמירויות. בעיה, לא, לא נשמע טוב. מה את אומרת, בעד העסקים איתם או לא? אז אני אומרת, כל עוד זה לא פוגע ברוח של המדינה, אז כן. אם זה יתחיל לפגוע לנו בכוח של המדינה שלנו, אז זה לא כדאי. צריך למצוא את המידה. למצוא את הגבולות. כן. טוב, תודה רבה לך. בשמחה, תצליח. היא נהדרת. אדוני, שאלה קטנה. מה שמך? אני תיאל. תיאל, אתה נראה נהדר. תקשיב, תיאל. אנחנו עושים, יש לנו שלום עם האמירויות. מה, זה משדרים לטלוויזיה? זה גם. כן. אוקיי. גם משדרים לטלוויזיה. אוקיי. יש לנו אמירויות. יש את השלום עם דובאי. דובאי. טסים דובאי, חוזרים, הכל נפלא. ואנשי עסקים מדובאי באים לפה וקונים פה הכל. קנו פה, קנו את ביתר ירושלים, אתה יודע? לא, לא ידעתי. יפה, אז זה טוב שכל העסקים האלה, הם קנו פה את הכל עוד מעט. אני חושב שזה טוב, אבל לא יותר מדי, שלא... איך נדע, או שעושים עסקים או שלא עושים עסקים. בוא נגיד לך משהו, תכלס בינינו חצי שנה מהיום, שום ישראלי לא יוכל להיכנס יותר לדובאי. למה? יבואו ישראלים, ילכו לבתי מלון, יגנבו מגבות, נעלי בית, כל זה. יגידו, ישראלים לא באים פה יותר. לא, אבל אנשי עסקים שלהם מפה יבואו לפה, יקנו דברים, זה טוב? כן, אם זה עוזר לנו בכסף. זה לכלכלה, אבל בצד שני זה אולי יכול להיות כבר, אתה יודע, אנחנו נהיה שבועים בתוך כלכלת אמירויות, אנחנו נשאל רשות. שיקנו, אבל שלא יעופו יותר מדי על עצמם. אז איך נעשה, מה, צריך למצוא איזה עם גבולות, מה? צריך למצוא משהו, כן, לא יודע, ביבי, שיעשה משהו. אתה סומך עליו? אני סומך על ביבי, כן. אולי שיקנו רק 49%, שהרוב השליטה תישאר שלנו. כן, גם. רעיון. רעיון מצוין. מה אתה עושה בחיים? אני בישיבה. מה לומד? תורה. מה בגמרא? מה בגמרא? מה? גמרא. איזה גמרא אני לומד? כן! וואו! בבא מציע. אם חשבת, זה לא טוב. אתה כבר גמרת את הכל? שתי מסכתות. אז מה השנייה? קידושין. כל הכבוד. אז אתה נהדר ונפלא ואנחנו שמחים בך. איך קוראים לך? איך קוראים לך? אתי, תקשיבי, יש, ספגטי, יש שלום עם האמירויות, זה נפלא. אנחנו טסים לדובאי וחוזרים לדובאי והכל נהדר. יש גם אנשי עסקים מדובאי שבאים ועושים פה עסקים איתנו וזה גם נפלא. קנו את קבוצת ביתר ירושלים עכשיו. זה טוב לנו עסקים איתם שעוד רגע יקנו פה את הכל? אני בעד שלום. אני יודע. אז אני חושבת שזה טוב. אבל מחר יקנו פה את כל הרב היהודי, יקנו לך פה. בעזרת השם יהיה שלום. אני בעד. בעד. אני עם חיוך. חיוך, אני עם חיוך. זה, את משהו, אתי ספגטי. כל הכבוד, אתי. בעד, את בעד. אני בעד, ודווקא אני שמחה בזה. יופי. ובעזרת השם, נקבל את טוב. אמן ואמן, אתי ספגטי, אתי ספגטי. אני אעצור שנייה, אתה. סליחה, אחרו לך? לאה. את יודעת שיש לנו שלום עם האמירויות, איחוד האמירויות. ואנחנו טסים לשם, הם טסים אלינו, וזה נפלא, ואנשי עסקים שלהם באים לכאן לקנות כל מיני דברים פה וחברות, זה טוב? כן, חושבת שכן. אבל תשמעי, אולי זה יהיה יותר ככה, עוד רגע נגלה שכל דבר שהם ירצו, הם יקנו כל מיני חברות, גם אולי בתים, עוד מעט אנחנו נהיה שבויים שלהם, הם יהיו הבוסים שלנו. אם הייתי מבינה, הייתי עונה, אני לא יודעת בדיוק מה יכול לקרות, מה ההיגיון שזה טוב. מה התועלת, אני לא יודעת. בעיקרון מריח לך טוב. נשמע טוב, כן, משהו חדש. לנו ולהם, כן. שלא יקנו את כל ירושלים עוד מעט. לא, לא דואגת מזה. למה? לא יודעת, יש הרבה, אל תדאג. מה הרבה? שייצרו דברים, יהיה להם מה לקנות, וכמו שלנו יהיה לקנות שם, גם להם יהיה לקנות פה. אבל לקנות פה זה דברים שלנו, אתה לא יכול למכור עכשיו את הרוב היהודי לאמירויות. גם נכון. מה נעשה? לא יודעת. אם הייתי יודעת, היה טוב. אבל את שמחה בזה שיש שלום, שיש קשר כלכלי. כן, עד כמה שיש. עסקים פורחים. כרגע אני לא יודעת אם כן, אבל אולי... יפרחו בעתיד! כן, בעזרת השם. כל הכבוד. תודה רבה לך, מומי קרן. גם לך. תודה רבה. מכאן, שמעת שקבוצת כדורגל ביתר ירושלים נמכרה על ידי איש עסקים מהאמירויות, מאיחוד האמירויות?
אני מספר לך עכשיו, בא איש עסקים עשיר מהמוריות, קלט קבוצת ביתר ירושלים, כדורגל. מחר יקנו פה את ערכיה. מי זה, ערבי או יהודי? מה, יהודי, כן, ערבי, מה? ערבי, זהו. מה, מדובאי, מה היה? נולד בדובאי. זה בסדר גמור. מחר יקנה לך פה את כל העיר, האיש הזה, מה, כל המדינה. שיקנה. למה, לא מפחד שבסוף אנחנו נהיה שבועים של האיחוד האמירויות? לא. יקנו פה את הכל עוד מעט. לא קונים את זה. את הכל הם לא יכולים לקנות. למה? יש להם כסף. אין להם כסף. הם מלא כסף. לא. עשירים, מיליארדרים. נו, אז מה? הם לא מוכרים אותם. מי יכול למכור פה? לא מוכר. זה מחר את זה לצרפתי המיליונר הזה, הבניין הזה. יקנו את בזק, יקנו את החשמל, יקנו בחברות. לא יודע, מה אני אגיד לך? אתה טוב, אתה אין לך בעיה עם זה שיש עסקים עם האמירויות. לא, לא, יש לי בעיה. יש לך בעיה? שיהיה יהודי. או, אז אתה לא שמח. לא. שהעסקים באיזה. לא. תגיד, אמרת האמת. יש לנו מדינה אחד יהודי, מה פתאום עכשיו ערבים רוצים לשים יד על זה? שלום, יש שלום, יש שלום. איזה שלום, לא, גם ככה שלום. הם לא יודעים מה זה שלום. איזה שלום, שלום עם מי, עם מר שלום? עם אמירויות, עם דובאי. לא. תשים את דובאי כל היום עכשיו. לא, אני יודע, אבל דובאי אלה לא צריכים אותנו. לא צריכים אותנו, יש לנו מדינה לבד. לא עסקים, לא עסקים. עסקים בסדר, אבל לא למכור להם את המדינה. או. לא למכור את המדינה. בדיוק, לא למכור את המדינה. יש לנו אחת, מה למכור את המדינה? אנחנו רוצים עכשיו לעשות שקלול של כל התוצאות שקיבלנו. ונתן לכם תוצאה סופית מה ירושלים חושבים. האם זה טוב העסקים עם דובאי, או עדיף ש... איך אומרים? נזהר קצת ולא נמכור פה את הכל. מעברון, ומיד חוזרים לתוצאות. תודה רבה. חזרתם לנו משאל עם, שאלנו כאן את כל ירושלים, מה הם חושבים? האם הם בעד עסקים עם דובאי, שאנשי עסקים יבואו לכאן ויקנו פה כל מה שבא להם, כדי שבכל זאת תהיה לנו פה עסקים והכלכלה תצמח? ובעיקרון רבותיי, אני אגיד לכם דבר פשוט. יש תשובה חד משמעית וברורה כאן בירושלים לגבי השאלה הזאת. 90% מהאנשים שנשאלו, כולם בעד העסקים עם דובאי, שיעזרו לכלכלה ויקנו פה את הכל. אבל... עם גבולות. כן יקנו, כן עסקים, אבל עם גבולות, שלא יקנו פה את הכל, בכל זאת עושים פה איזשהו פס, איזשהו בקרה, שהטירוף הזה של הקניות שלהם פה לא יהיה אינסופי, כי בסוף כל המדינה תהיה שרת לדובאי ולא לעצמנו. לכן, כלכלה זה נחמד, הכל במידה, עם גבולות, אולי חלק מהאחוזים, לא הכל, אבל בעיקרון הם שמחים ובעד העסקים והשלום עם האמירויות, שיהיו פה עסקים, שתפאר הכלכלה, שיבואו לכאן אנשי עסקים מדובאי ויעשו הכל, אבל קצת לשים לב שלא נשתגע ולא נמכור פה את הכל, כי מדינת ישראל יש רק אחת. תודה רבה שהייתם איתנו, זה היה משאלם להיום, מחר נהיה פה עם עוד שאלות, עם עוד מקומות, אל תלכו לשום ערוץ אחר. ערוץ 20, משאלם כמו תמיד, מחכים לכם להתראות.